כשדיברנו על האירוע הזה, אז נאמר לי ככה, ריקוד בטן לא תרקוד פה, אז תגיד משהו, תברך. והאמת היא שרק כשהתיישבתי פה עכשיו, בתחילת הערב, ידעתי מה אני רוצה להגיד. וזה מה שאני רוצה לומר, כלומר, תראו, כתבי עת הם בעצם התשתית והבסיס של כל הספרות העברית החדשה. הספרות העברית התחילה בכתבת, במאה הסף. במשך יותר מ-100 שנים של המאה ה-19 היא התקיימה מסביב לכתבי עת. אחד העם זה כתב עת, גם ביאליק נדב זה כתב עת. גם של אחד העם. הוויכוחים התרבותיים היו כתבי עת. וצדדים, כל הצעדים, ואפשר גם להבין למה. אפשר גם להבין למה. יש מצד אחד בעיה של צנזורה. אנחנו לא יכולים להתאגד. אי אפשר לזכור אולם ולהביע את הדעות שלנו אי שם לאורך אירופה, בכל מיני מדינות. כתב העת הוא בעצם במה. כשאין מצד אחד תקשורת אחרת, או טלוויזיה. ומצד שני אי אפשר באופן פיזי, אז כתב העת הוא הבמה בעצם של הדיון התרבותי. הסבר שני, יש הרבה, אני רק אביא שניים למשל. הסבר שני, אנחנו עם הספר, אבל אם אנחנו לא מניחים תפילים, ולא אומרים את התפילות במשך היום, ולא לוקחים איתנו את הסיבור, אנחנו עדיין נשארים עם הספר אם אנחנו מגייסים את הספר לטובתנו. אז הסופר בעצם, בא במקום הנביא, הוא בא במקום המנהיג החברתי, כי מצד אחד פוליטיקה לא אפשרה לו להיות מנהיג, לא אפשרה להעמיד מנהיגים, פוליטיקה חוץ של מדינות שיהודים ישבו בהן, ומצד שני את בית הכנסת עזבתי, לכן אני מכה שתי ציפורים באבן אחת, מעמיד סופר שהוא גם דובר ציבורי וגם ממלא מקום של המנהיג החברתי. וככה זה התרחש עד ש... מדינת ישראל עשתה את זה מבחינה מסוימת מיותר, היא יצאה על עצמת הפוליטיקה שלה וכדומה, והתקשורת עשתה את זה מצד שני מיותר, כי אפשר בעצם בכל כך הרבה ערוצים לבטא את הדברים שלנו, אז מי צריך כתב עת? אז מעמדם של כתבי העת, מדור לדור, בוודאי שבעשר השנים האחרונות, 20 השנים האחרונות, 30 השנים האחרונות, הוא בירידה מתמדת. אז אמרתי לעצמי, מה מיוחד פה במסדרון? והמיוחד של המסדרון הוא שהוא בעצם סוג מסוים של ראי מאוד מאוד אסתטי ומאוד מאוד נקי. בעצם מה שעושה פה העורך הוא לא לנקוט עמדה, לא להתווכח ויכוח חברתי או תרבותי, אלא להציג את הסיפורת, הספרות, בצורה הנקייה ביותר וכדומה. אבל יותר מזה, כן, יש מצלמה אחת, מצלמה שנייה, גם שלישית. הוא תפס בעצם שהמראה, הצליל, האות הכתובה, יכולים להשתלב בצורה בלתי רגילה. זה לא סתם שהוא כל כך מאוהב בצילומים ומצלם כל היבט וכל דבר. בעצם הוא יצר פה איזה סוג מסוים של קיום תרבותי. אני קורא, אני מפרסם, אני מצלם, אני מצלם את עצמי קורא, אני מצלם את הטקסט עצמו, ואני בעצם יוצא איזה מין רב מערכת שיכולה להתקיים. במערכת הזאת שלנו, שבה התקשורת מושכת, צורות התקשורת לכיוונים שונים מצד אחד, שבה החברה הורידה לגמרי את המעמד של הספרות. הנה, הספרות מצאה לעצמה נישה, היא מצאה לעצמה מרחב להתקיים בו, וזה בדיוק מה שהוא עושה, ועל זה אני מברך אותו. אז זה מה שאני רוצה לומר כאן בקצרה. עכשיו, אני אקרא, יש פה אנשים שהרבה יותר מוצלחים ממני. הם הפכו שיר אחד לארבעה, חמישה. אני הפוך שיר אחד כשהתבקשתי לקרוא רק לשניים. לא כל כך מוצלח. אקרא שני שירים מאוד מאוד שונים אחד מהשני. חשבתי לעצמי, אני לא רק דן, אבל אני אוהב מאוד לשחוק, אני מאוד אוהב ים. אז במקום התרומה שלי למחול, היא שיר על הים. הים, איזה ריקוד נהדר. ריקוד לא נגמר.
שאין לו התחלה ואין לו סוף. הים, כמו באהבה. הים, כמו באהבה. למרות הריח המקדים, יודעים אותו רק כשכבר לגמרי יתובים. הים, כמו באהבה, ניגר בין האצבעות, משאיר את היד המתאגרפת, ריקה ורטובה. הים, כמו באהבה, מי נוגע במי? מי בא אל מי? מי צף ומי נוסע על גבו? ומי מטביע? הים, כמו באהבה, כל כך הרבה מים, ובכל זאת עמות בצמה לפני שערווה. הים, כמו באהבה, הרוח והעננים והציפורים במערבולת ארטיק קרטיב. הים, כמו באהבה, לתקוע פגר מקל בפגר מדוזה. עסק רב שעון מתפשט, מתפייס, מתלבש, ושוב. ושיר לגמרי אחר, אני אתם יודעים, כשאני כותב שיר, אני אנסה לעשות שני דברים לגמרי שונים. להחזיק הכי חזק במילים, באמירה, ולהשתחרר ממנה כמה שאפשר. זה ממש אבסורד. אז השיר שבו הכי ניסיתי להשתחרר מהאמירה, זה השיר הזה, ששמו חבירה, חבירה, חטא. והוא בעצם תפילה. אלי, אלי, אמור ושמור וזכור. אני מוכן לחבירה. הכוח השחור לא עוד מטיל עליי מורה. לא עוד עבר, אלא עוד כל אשר יהיה היה. אני בתוך החוץ שבחולי. אני חלקי האלוהי. לא, לא קטן גדול. חלקי האלוהי כחול, אדום, ירוק, צהוב, כתום. חלקי האלוהי הכל. כי כך ידיי רואות. לא גוף שלי. כולו אומר יהי, אלי, אלי, לא, אין לי אף אפיים, אתה אינך נסתר, אני איני הולך להתכסות בחגורות, לא בעלים ולא בתאנים, לא באורות, אלא אני זרימה של משפטים, וספנים ומפרסים, חולים ומחלימים. כל העולם שריטה אשר חרתה עצמה בלי אור, בלי דם ובלי שרירים. שריטה אשר כולה שירים משוררים לך, אלי. אמור ושמור, חבור וזכור, חבור ליד החזקה שאין לה אצבעות ואין לה אח. ולא אחות, ולא אוחז, ולא אחוז, ולא חרוז, לא שיר, לא עולמות, לא ארץ, לא אדם, לא עיר. אלי, אני אותך היות.